תגיד, אם יש לך עכשיו הרצאה על האוויר, אתה בוודאי תתכונן עליה כמו שצריך. לא תבוא בלי הכנה בכלל, נכון? וברור לך שככל שההכנה להרצאה תהיה יותר טובה, ככה גם ההרצאה תהיה יותר טובה. המשוואה פשוטה וקלה לכל אחד. כאיכות ההכנה, כך גודל ההצלחה, בכל דבר בחיים. אז למה כשאנחנו ניגשים לפגישת התרמה, אנחנו לא מכינים את עצמנו כמו שצריך? יש לנו הזדמנות עכשיו לשבת עם תורם ולהפוך אותו לשותף, להעלות את התרומה שלו, להפוך אותה לקבועה. זה ברור שפגישה איכותית אחת יכולה להכניס תקציב יותר גדול מהרבה פגישות לא איכותיות. ובכל זאת רובנו ניגשים לפגישה ככה ספונטני, בלי להכין את עצמנו, בלי להכין את הנושא כמו שצריך, בלי באמת להתכונן מי התורם שאנחנו עומדים מולו, ואז אנחנו מתפלאים למה התוצאות הן לא כמו שחשבנו. ואני אומר לכם, אתם רוצים להפיק מהתורם שלכם את מקסימום השותפות, הכל תלוי בהכנה. אז מהי הכנה איכותית? יש לנו את משולש ההכנה. בצלע אחד, אתה. בצלע השנייה, הנושא. בצלע השלישית, התורם. קודם כל חשוב מאוד שאתה תבוא כמו שצריך. אחד, תבוא רענן, בריא, ישנת טוב, אכלת טוב. אתה מגיע במצב פיזי ונפשי כמו שצריך. כן, לפעמים עדיף לעשות פחות פגישות, אבל שתבוא אליהם כמו שצריך. תבוא נקי, מסודר, תבוש כמו שצריך, נראה טוב. ושני הדברים הכי חשובים, קודם כל תבוא כמשפיע. תבוא מתוך ידיעה שאתה בא לזכות אותו, ולתת לו את הזכות להיות שותף במפעל העצום הזה. בנוסף לזה, תבוא חדור. לפני שאתה ניגש להתרים אחרים, תתרים את עצמך. ממש ככה. לפני שאתה בא לגשת לפגישה, תשב עם עצמך כמה דקות, ותתרים את עצמך על מה שאתה רוצה להתרים את התורם שלך. תלהיב את עצמך מחדש. איזה דבר גדול זה. כמה הצורך הוא עצום. איך הפתרון שאנחנו נותנים לצורך הזה הוא הכי גדול שיש. ברגע שאתה תתלהב מזה, ואם ההתלהבות הזאת תבוא לפגישה, ההתלהבות שלך ממילא תדביק את התורם, וכל שאר העבודה תהיה קלה. הצלע השנייה היא הנושא. תלמד את הנושא שוב פעם ושוב פעם כמו שצריך. אין מצב שהתורם ישלוף איזושהי שאלה באיזשהו נושא ולא יהיה לך תשובה לענות לו. תכין טוב טוב את המצגת שלך, תסריט שיחה כמו שצריך, תבין מה הבעיה, מה הגשר, מה הפתרון. תהיה בקיא בתקציב, גם של העמותה בכלל וגם של הפרויקט שאתה רוצה להציע לו. שיהיה לך ברור למה דווקא זה יותר מכל דבר אחר. ושאיזו התנגדות שהתורם לא יביא, יהיה לך תשובה בשביל. הצלע האחרונה זה התורם. לא משנה אם זה שותף ותיק או תורם שאתה פוגש אותו פעם ראשונה. תמיד צריך לעשות הכנה על התורם. אם זה תורם שאתה פוגש אותו פעם ראשונה, בוודאי שככה. תברר טוב מאוד מי הוא התורם, מה סולם הערכים שלו, מה חשוב לו, מה כואב לו, מה חסר לו, באיזה דברים הוא מאמין, למה הוא נוהג לתרום, איזה אנשים מסתובבים סביבו, עם המשפחה שלו, מה מצבו הכלכלי. כמה שתדע יותר על התורם, תוכל יותר לחבר את נושא התרומה אליו, להנגיש אליו בצורה מיוחדת, וממילא לחבר אותו באופן אישי לעניין. אבל גם אם זה שותף ותיק, אתה חייב כל הזמן להכיר איפה הוא נמצא עכשיו, מה המצב שלו כעת, מה כרגע חסר לו, איפה אני יכול להשלים לו, איך אני מחבר עכשיו במצבו הנוכחי את נושא התרומה ככה שזה יהפוך להיות הדבר שהכי יליב אותו, וירגיש שזה הדבר שהוא הכי רוצה להיות חלק ממנו. רק אם תבוא לגישה מוכן באמת, אתה תראה שבאמת תוכל להביא את התורם למקסימום התרומה, ולחיבור ושותפות אמיתית, וממילא תוכל להשקיע את הזמן הנכון בגיוס תרומות, ולהתפנות לניהול העמותה ולפעילות, ושכל פגישה תהיה כזאת איכותית, שתביא תקציב הרבה יותר גבוה, מהמון פגישות בינוניות. שיהיה בהצלחה רבה.